than me. כולם במסעות במדבר. הם גם במדבר נותנים משמעות מאוד רוחנית. התגלויות ומחשבות. כל הנזרים הנוצרים הגיעו אלה לאזור של המדבר כדי להתבודד, כי זה היה הרעיון. שהם יוצאים והם עם עצמם שבוע ימים. היו נפגשים. רק ביבי, רק ביבי. לא, אתה בסדר, אתה יכול לבטר. אתה יכול לבטר. אוי, זה החול. מה זה? לא צריך את זה. את לימדת אותו, לקחת דברים. לא הבנו מה. אה, וואו. פה זה נראה כיף או שהוא עושה? לא, זה לא. הוא עושה גם? כן. לא, אני לא יכול לראות אם אני אצליח. איך? תצליחי, זה פשוט לא פעולה כיף. נו, יאללה. תנסי. זה כל כך מזכיר לי את סלמה, כן? שזה קצת. כן. זה באות כאלה. זה חבר. וואי, כמה אתה ממש טובה.
Vielleicht war es